בואו נכיר את חוק הפיזיקה האנושית. מכירים את החוק הפיזיקלי, הרגיל, הסטנדרטי, שקובע שברגע שמופעל לחץ על אובייקט מסוים, על חפץ, האובייקט יחזיר לחץ מהכיוון שלו? הדבר הזה קורה גם עם בני האדם. אנחנו נקרא לו חוק הפיזיקה האנושית. כלומר, ברגע שאני מפעילה לחץ על בן הזוג שלי, כי אני רוצה שהוא יעשה משהו, שהוא ישתנה במשהו, אגב, גם כלפי הילד שלי או כלפי מישהו אחר בחיים שלי, אותו אדם יפעל הרבה פעמים, אפילו בלי לרצות, על פי חוק הפיזיקה האנושית. והוא יגיב ללחץ שלי בלחץ מצידו. הוא יחזיר את הלחץ כלפיי, מה שהרבה מאוד פעמים יביא אותנו לקונפליקט. או שהקונפליקט יצא החוצה בבום, או שהוא יהיה שקט והוא יחכה שם בפינה עד שהוא יצא. אבל הוא יצא. עכשיו, הרצון שלנו להפעיל לחץ הוא מאוד מאוד טבעי. אנחנו רוצים שמשהו ישתנה, שמשהו יזוז. אבל במקרה הזה, חשוב מאוד שננסה לעבוד כנגד הטבע. ולדעת שהלחץ יביא לחץ הפוך. לא נשיג את המטרה שלנו. ולכן מה שנכון שנעשה, זה לפעול כנגד הטבע, ולראות מהם הטקטיקות שאני יכולה להשתמש בהם, שיביאו לשינוי, אבל לא ייצרו את הלחץ הנגדי. טקטיקות כאלה יש במגוון רחב של אפשרויות. כל אחד עם מה שמתאים לו, עם מה שעובד במערכת היחסים שבה הוא נמצא. אבל מה שהכי חשוב, אל תלפלו למלכודת הפיזיקה האנושית. היא לא מביאה אותנו לשום מקום שנרצה להגיע אליו, היא רק מרחיקה אותנו. אז יאללה, לכו תעשו שיעורי בית ותראו מה הטקטיקות שעובדות לכם.